ערב טוב לכם וברוכים הבאים לסמי עופר, רוגש ורועש, כמו שאנחנו רגילים, כמו תמיד. הנוכחית, מכבי חיפה מארחת את פנאתינייקוס. זה צעד או שניים עם הכדור, אולי אפילו לעבור את השוער, כן. אבל גם כך זה היה ניסיון יפה. אבל... הנה ההזדמנות של דין דוד שהולך אל המסגרת, ובריניולי מונע ממנו שער, ועכשיו סבא מכין עוד כדור ובא עליו בחזרה. הנה כדור ארוך נגד מרסה, אבל וילנה הוא זה שפועט והכדור לא נכנס. הניסיון האמיתי הראשון של פנאתינייקוס. השופט מסמך, היה לרגע, היו שנייה וחצי של דבור סוחט עצירה מהשוער בריניולי. חלילי משתחרר, הוא היה קצת חלילי עם תנועה נהדרת ללא כדור, ובסופו של דבר גם דוד אל המסגרת, השוער שם את הרגל למוחמד, מכניס את קורנו, וקורנו עם הכדור, וחלילי כמעט כובש. כאן ההגבה, ההרכב הפותח ושינויים אחר כך, אבל בסך הכל מכבי חיפה שיחקה